אמנון רון, רב סמל אלחוט, 6 שנים בצוללות של חיל הים. אמנון, איזה מין הרגשה זו להיות זמן כה ארוך צוללן? איזה מין הרגשה? שאלה קשה. הרגשה טובה. אתה היית מוכן להמשיך בזה או היית רוצה לעבור לאיזה משרד? הייתי מספיק זמן במשרד, אני מעדיף עכשיו להפליג. יש לך משפחה? כן, בהחלט, יש לי אישה ובן, בן 1.5 שנה. אתה זמן רב בחוץ לארץ. בערך 5 חודשים. לפני כן, היית בצוללת אחרת? כן, הייתי על התנין. בזמן הפעולה שלה בחוף המצרי. חיובי. אתה זוכר משהו מהרגשות שלך באותם שעון קשות? זוכר היטב, אבל אין מה לתאר. זהו, אין מה לדבר על זה. אמנון, מה אומרת רעייתך על זה שאתה צוללן? אני לא מרוצה מזה, רוצה שאני אלך ללמוד. מדוע? פשוט, היא טוענת שלימודים זה מביא בסופו של דבר לתוצאות. חושבת שמקומי לא בצבא. היא עצמה למדה באוניברסיטה? כן, היא בעצמה למדה באוניברסיטה וגמרה והיא בסדר. בלי פרסומים, בלי. למדה ספרות ומקרא. אתה למדת באוניברסיטה? עדיין לא. ואתה מתכונן לעזוב את חיל הים או להמשיך? אני חושב שבערך בעוד שנה גם אני אעזוב את חיל הים ואגש ללמוד.